ובכן, בפרשה הזו אנחנו לומדים על ברכת השבטים. אז אנחנו היום נדבר על ענייני הסכם יששכר וזבולון. פסוק אומר, זבולון לחוף ימים משכון. רש"י אומר שהיה זבולון עוסק בפרקמטיה וממציא מזון לשבט יששכר, והם עוסקים בתורה. והוא שאמר משה, שמח זבולון בצאתך, יששכר באוהליך. זה הקדים את זבולון. או, מה זה? מה זה הקדים את זבולון? גמילות חסד, זה היה מעשור. אנחנו תמיד בשיעור בגללך מתחילים בדברים שמאוחרים, מקדימים אותם. יוסי פה שואל, תראה מה כתוב פה. בסדר, אתה שואל שאלה טובה. היה לרבי יוסף קארו דוד שקראו לו רבי יצחק קארו. יש לו ספר על התורה. והוא כותב שמעלת הזבולון יותר מיששכר. וזה תימא, מה? אדם שלומד תורה, אין למעלה מן התורה, בסדר. אז הוא תומך בתורה. עוד מעט נראה מה הגדרים בזה. אבל מה הביאור? ולמעשה זה מדרש. המדרש אומר שהקדים, וכשבא משה לברך את ישראל, הקדים ברכת זבולון לברכת יששכר. שמח זבולון בצאתך ויששכר באוהליך. אז חשבנו פעם לומר הסבר, מה הספר של רבי יצחק קוראים לו תולדות יצחק. חשבנו לומר פעם הסבר, תאר לך עכשיו, המחזיק תורה הזה הוא מחזיק 1,000 אברכים. מי זה? מחזיק תורה, אני אומר. שמזכה את יוסי להחזיק 1,000 אברכים בעזרת השם. אני... אם הקדוש ברוך הוא ייתן לך... קושי 15 משפחות. הרב, הוא מחלק כל יום חמישי, אני יודע. יפה, יפה. זה גם בחינה של זבולון. מכל הלב, הרב, מכל הלב. אז עכשיו, תאר לך עכשיו אדם שמחזיק 1,000 אברכים. עוד מעט נראה כמה הוא חולק איתם. המיליונר, יוסי. ואדם שלומד תורה. אז במדרגה הזו, צריכים למצוות, במדרגה הזו, ודאי שיש לו איזה בחינה שהוא יותר מהיששכר. אם הוא זבולון אחד ויששכר אחד, אז ודאי שאתה תמיד חכם יותר גדול מהזבולון. אבל אם יש לו עכשיו, איך אומרים, הוא זבולון אחד שמחזיק 1,000 יששכרים, אז ודאי שמעלתו יותר גדולה. ובכן רבותיי, צריכים לדעת הקדמה. זה אי אפשר לא לפתוח בהקדמה הזו, ככה... איזה שכר קיבל זבולון על זה? אתה לא רואה שהוא קיבל שכר... קודם כל זה לא שכר... יודע בינה. לא, זה שכר בעולם הבא, זה לא... מה זבולון קיבל במטה? מה האדם שעושה היום הסכם משכר וזבולון, איזה שכר הוא מקבל? אמור, חצי, חצי. כן, זהו. מי לא פנגל בעדי ולשון הגמרא, עוד מעט נראה. מה הדין עם האישה שלך את בעלה לתורת דוד והוא נרדם? היא תקבל שכר או לא? שכר מלא והוא יקבל רק מה ששמע. קודם כל צריך לדעת, הקדמה. קודם כל צריך לדעת שהפוסקים כותבים במפורש שגם אלו שתומכים בתורה בכל ליבם ובכל מאודם ובכל נפשם, ויש להם הסכם ברור שיששכר וזבולון, והיום זה נהיה נוהג בכוללים שעושים הסכם יששכר וזבולון, הם חייבים לקבוע עתים לתורה יום ביומו. התורם. הוא לא יכול להגיד, הנה, אני תרמתי כסף, נגמר, שלום עלייך נפשי, אני הולך עכשיו לעשות מה שאני רוצה. אומר השלה הקדוש, מה הראיה? הגמרא ביומה למדעי עמוד ב', כולכם יודעים את זה, אומרת הגמרא, עשיר, עני ורשע באים לדין. כל אחד מכין לעצמו תירוץ. עשיר בא לדין, אומרים לו, למה לא עסקת בתורה? הוא אומר, אני הייתי עשיר, מיליונר, כל היום משרדים, זה, תרדות. אמרו לו, היית יותר, כלום היית עשיר יותר מרבי אלעזר בן החרסום, שאמרו עליו רבי אלעזר בן החרסום, שהשאיר לו אביו 1,000 עיירות ביבשה ו1,000 ספינות בים, כל יום ויום היה נותן נוד של קמח על כתפו ומהלך מעיר לעיר, מדינה למדינה ללמוד תורה. אחרי זה עני, אומרים לו, כלום אני היית יותר מהלל, שהיה לו את הפיק שמה ועלה לגג שלא היה לו ועלה עליו שלג וכו' וכו'. אחרי זה יוסף, אומרים לו, היית טרוד ביצרי, אומר טרוד ביצרי הייתי, אומרים לו, כלום היית טרוד יותר מיוסף? שמעתי פעם עם מרן הרב עובדיה,
אומר בזה רמז, כתוב בתהילים, רבות מחשבות בלב איש. יש אדם שיש לו הרבה מחשבות, כשהוא יגיע אחרי 120 שנה למעלה, לתרץ כל מיני תירוצים. אומר, והרצת השם היא תקום. היא ראשי תיבות, הלל יוסף אלעזר. הלל הוא מחייב את העניים. יוסף הוא מחייב את הרשעים. רבי אלעזר בן חסו מחייב את העשירים. עכשיו שואל השאלה הקדוש, איזה טענה טוען העשיר? פה זה בידל של מעלה, זה לא שיבואו לבית משפט לטעון שם כל מיני טענות ולעשות קומבינות. לא, לא, פה זה דין אמת, זה עולם האמת שם. אז איזה מין טענה זו להגיד? עשיר הייתי והייתי טרוד. אבא, בקבע שאתה עשיר ואין לך דאגה איך אתה תגמור את החודש ואין לך אוברדרפט, איך אומרים? אוברדרפט. כן, לא, כן, זה מינוס, כן? כן, מינוס. אין לו מינוס. אז מה הבעיה שלו? תלמד תורה. שואל השלה הקדוש, אז זה מין תירוצים אלה? אומר השלה הקדוש, ביאור התירוץ של העשיר, אני רציתי לעשות עוד תורה כדי להחזיק עוד תלמידי חכמים. לא שהוא מתרעת. אתה מבין מה הוא אומר? הוא אומר, אני רוצה עכשיו... הוא באמת החזיק תלמידי חכמים. לא, באמת. אם החזיק... נשון השלה הקדוש. והייתי עסוק כדי להלקם ללומדי התורה. אומר, למה לא היה לו זמן פנוי? אומר, רציתי לעשות עוד ועוד כסף כדי להלק ללומדי תורה. אומר, השלה הקדוש והטענה הזו לא מתקבלת בשמיים. למה לא? לא, כי כל אדם יש לו חיוב ללמוד תורה. כמו שאומר הרמב״ם, בן עני, בן עשיר, בן בעל אישה ובנים, בן זקן, בן חולה, שלא יודע. אם לא נמצא שבוע בשבת, יום שישי. חייב למצוא הזמן שהוא יגיע... לקבוע זמן ללמוד תורה. זה לא יכול להגיד, אני הייתי עשיר, למה? כי רציתי לתמוך יותר בתורה. זה הקדמה הראשונה שצריכים לדעת, שגם אדם שתומך בתורה לא יכול להגיד, שלום עלייך נפשי וזהו, נגמר. אם שמחנו על זה, עכשיו גם זה לקחת לנו את זה. או, הנה, אתה בא ללמוד תורה, מה אתה רוצה? לא, אם שמחנו על זה... מה יש לסמוך על זה? יש... זה לקחת לנו. הרמב״ם אומר במפורש, שאדם חייב ללמוד תורה גם אם הוא עשיר. הוא לא יכול להגיד, אני עכשיו זה, יש לך מעלה שאתה תומך בלומדי תורה, אבל לא מכוח זה אתה יכול להגיד, אני אהיה פטור מלימוד התורה. עכשיו, מה המעלה של הזבולון? אני אגיד לכם שתי דברים, קודם כל, מה המעלה של הזבולון? צריכים לדעת, כתוב שרבי מכבד עשירים אבא. אתה יודע, מה זה, דרך אגב, פעם ראיתי באחד מספרי החסידות, שאומר מאיר מפרמישתן, מה זה לכבד את הבית? לכבד את הבית? אמרת מסכת ביצה, האם מכבדים את הבית ביום טוב, לא מכבדים את הבית ביום טוב, מה זה מותר לכבד את הבית בהלכות שבת, מה זה לכבד את הבית? לטטט. אז מאיר מפרמישתן היה אומר, רבי היה מכבד את העשירים, הוא היה מטטט את העשירים מהבית שלו, והיה מכניס רק את העניים. טוב, זה בדרך דרוש, זה לא... אבל יש בזה משהו. פה הוא קיים שתי מצוות, גם מלמד אותם תורה תוך כדי שהם אוכלים וגם הם אוכלים, גמילות חסד איפה בתמך, זה יותר מצוות יש בזה. אז עכשיו נחזור לעניין. כותב בשו"ת אפרקסטא דעניא חידוש גדול. אומר בשו"ת אפרקסטא דעניא, קראו לו רבי דוד שפרבר הגאון העולם, אומר שאדם שהוא זבולון אומר, צריך לעמוד בפניו, אפילו שהוא בגיל 30. בדרך כלל, מחלוקת המקובלים והפשטנים, איזה גיל צריך לעמוד? האם מגיל 60 או מגיל 70? אומר אפרקסטא דעניא, אדם שהוא תומך תורה, אז הרי הוא כתלמיד חכם. למה? כי התורה של התלמיד החכם זה כאילו הוא לומד. לכן, אומר צריך... בגלל שהוא לומד, אם לא לומד, אז מה? אז אחרי צריך לעמוד בפניו. אנחנו לא באים לקטרג את התלמידי החכמים והאברכים. לא, אני אשאל אותך שאלה. כי כשאנחנו תומכים בנצרכים... נצרכים זה לא קשור לתורה, זה שתי דברים! תלמידי חכמים, באופן כללי אנחנו... בסדר, זה מדיני צדקה, יששכר וזבולון זה לא מדיני צדקה, כך מובא ברשות אגרות משה ועוד. מה שאתה עושה, אתה עושה מצוות צדקה. לתת סלים לנצרכים זה מצוות צדקה. לתמוך תורה זה פרשה אחרת. זה כבר לא נוגע למצוות הצדקה. מסופר על רבי חיים מוולוז'ין, שפעם אחת הוא בא לאיזה עשיר אחד ואמר לו שיעשה, יתמוך בתורה ויעשה איתו יששכר וזבולון. אז הוא התחיל ככה להגיד, כן, לא, כן, לא, היצר הרע בא לעשיר, אתם יודעים? אז הוא אמר לו רבי חיים מוולוז'ין, תשמע, אני מבטיח לך שאחרי 120 שלך, כן, אני אלמד לעילוי נשמתך.
טוב, הוא הסכים. בסוף, מי נפטר לפני מי? העשיר נפטר לפני רבי חיים מוולוז'ין. נפטר לפני רבי חיים מוולוז'ין. כן, זה היה... לא, הרב נפטר לפני. לא, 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 השיר נפטר לפני רבי חיים מוולוז'ין, כן. לא, הוא שאל אותו כאילו, מה יהיה אם אתה תיפטר לפניי? אז רבי חיים מוולוז'ין אמר לו, הרבי חיים מוולוז'ין אמר לו, אל דאגה, אני יודע מה יקרה. בסדר. בקיצור, רבי חיים מוולוז'ין היה תלמיד הגר"א, תלמיד הגר"א היה. אז הוא הבטיח לקיים את נדרו, למד מסכת טהרות. יש עניין, לעילוי נשמת הנפטר ללמוד מסכת טהרות. והנה, במהלך הלימוד הגיע לאיזה משנה אחת, והוא מתקשה שם, לומד רמב״ם, לומד רש, לא מבין. עד שבאמצע הלימוד הוא נרדם, ונתגלה אליו אתו הנדוון, ופירש לו את כל המשנה. אז רב חיים מוולוז'ין אמר, איך זה יכול להיות? אומר, שהנדיבים יהיו למדנים, ידעתי. אבל כשהם ידעו ללמוד כל כך מהר, זה לא ידעתי. לכן השכר שלו גדול מאוד, אז זה חידוש אחד שאמרתי לכם. שצריך לעמוד בפני תומך תורה, אפילו לא משנה באיזה גיל הוא. איך יודעים מי תומך תורה? יש תומכי תורה ידועים. מה, יש לו... אם אומרים עכשיו בבית הכנסת, הגיע תומך תורה, צריך לעמוד בפניו. מה הגדר תומך תורה? אני שם פה 10 שקלים. לא, תומך תורה זה... להחזיק אותו, מה זה? להחזיק את ה... בן אדם שלהחזיק תומך תורה זה הרבה כסף. ודאי, ודאי. עכשיו... בואו נראה מה הדעות בחלוקת השכר, מה ההגדרות בחלוקת השכר. הפלא יועץ הוא מלא התפעלות על התורכים של התורה, למה? הוא אומר שיש להם שכר בעולם הבא, זה מפורש אומר הפלא יועץ, זה לא שכר בעולם הזה, אולי יש להם שכר בעולם הזה שקצת העסקים שלהם, אבל אומר הפלא יועץ, תמה אני על לומדי התורה שמוכנים לחלק מחצית משכרם בשביל מעות. דהיינו, הפלא יועץ סובר שחצי משכרו של הלומד, פשוטו כמשמעו, הולך לידי התומך. היה מקרה כזה. וככה דעתו של... רגע, ככה דעתו של מהר"ם גלנטי, שהוא היה תלמידם של רמב"ם בית יוסף והרמ"ק, שהוא כותב, תשתראו מה הוא כותב בלשון שלו. אוי ואבוי לתלמידי החכמים שבזמן הזה, שנהנים מבעלי בתים, שנמצאו בסוף ימיהם, נפטרים מן העולם בידיים ריקניות, ואין מאומה בידיהם. למה? כפי שמצא חולקים עם נשותיהם, כמו שאומרת הגמרא בסוטה, מי לא פלגן בעדיי הוא, לא יכול להיות שהאישה תדאג לבעל שילך ללמוד תורה, ולילדים ללמוד תורה, ולא אלא חצי מהשכר. אז חצי לאן הולך? לאישה. ומחצית הנשאר לוקחים מי שמחזיק בידם, ונמצא הרי זה תם לריק כוחם. אז לפי הדעה הראשונה, רגע, נמנה את הדעות. לפי הדעה הראשונה, בנושא, הלומד מתחלק בשכר זכויות תורתו עם התומך, ונותן לו מחצית משכרו ללא כחל וסרק. אבל, גם את זה צריך לסווג. ומשה פיינשטיין אומר שמתי הוא חולק מחצית משכרו? למשל, אם הוא מרוויח $50,000, והוא נותן לו $25,000, אז הוא לוקח מחצית משכרו. אבל אם הוא מרוויח $50,000 ונותן לו $3,000, או $1,000, הייתכן שהוא ייתן לו מחצית משכרו? זה לא יכול להיות. אתה רוצה לקבל חצי משכרו, תן לו חצי מה שאתה מרוויח. מה זה מרוויח? ככה אומר משה פיינשטיין. מה, אתה מרוויח 50,000 דולר? כן. תן לו מחצית ממה שהוא מרוויח, ככה לשון. מחצית ממה שהוא מרוויח. אני שואל משהו אחר. אבל שלא חסר לתת לו 100%, וגם הרוויח 100%. רגע, בסדר. זה דעת הפלא יועץ. דעה שנייה, היה הגאון מהרש פרימו. מרן החידה מזכיר אותו הרבה. הוא סובר שאת החצי זכויות של הזבולון הוא לוקח משכרו של לומד תורה. אבל מהאישה היא לא מורידה מהבעל. נכון. למה? כי הקדוש ברוך הוא יש לו חשבון פרטי, יש לו אוצר, כמו שאומרת הגמרא, אתו מגברא דלת לקבעינה, כמו שאומרת הגמרא שמה בתענית. זה דעתו של מהר"ש פרים. עכשיו, דעת מרן החידה בעצמו, אומר, אם השניים ערכו ביניהם הסכם ברור, אז הזבולון ייטול חצה מחצה. אבל אם התומך תורה, תומך בו. הוא לא עושה איתו תנאים, שטרות, לא כלום. אז בזה השכר של
יששכר לא ייפגע כלל, והזבולון לא יפסיד מאומה. ולגבי אנשים, אומר הרב הידה, ודאי שמקבלים לשכרם בלי לפגום שכר בעליהן. ככה אומר. אני פעם שאלתי את הרב סופר לגבי יששכר וזבולון. אז הוא אמר לי, כל העניין הזה של השטר יששכר וזבולון זה רק עניין של כבוד לזבולון. אומר לי, וכי בשמיים לא יודעים מה הוא עשה? זה רק יש אנשים שנהנים שיש להם בסלון שטר יששכר וזבולון. אבל למעשה זה לא. עכשיו, יש דעה של האור החיים הקדוש, באור החיים הקדוש יש קצת סתירה בדבריו, אבל בוודאי שבפירושו על התורה, וגם בעל ההפלאה, רבי פנחס הלוי איש אורוויץ, ועוד רבים, הם סוברים, כמו שרבי משה אמר, שכל התלמידי החיים שעושים יששכר וזבולון לא מפסידים מאומה, כמו שהאור החיים הקדוש אומר, והרי זה דומה למי שמדליק נר מנר, שאין מחסור לאורו, וכן המחזיק תמיד חכם, נוטל שכרו מעת הקדוש ברוך הוא, ואינו נוגע חס וחלילה בחלקו של התמיד חכם. ומה שאומר, וככה רווחת הדעה, בעניין זה. עכשיו, האם אדם שמציעים לו עכשיו הסכם שכר וזבולון, האם בגלל שיש איזו דעה, האם הוא יימנע או לא? יימנע. האברך הזה. היה מקרה כזה, איזה אני היה לומד הרבה, ובא איזה עברי, היה איזה אחד באמת עשיר גדול מאוד, בא אותו לומד מתמיד וזה, אומר לו, אתה רוצה שאני אעשה שכרם וזבולון? כאילו, אתה תלמד ואני אשלם לך כל הצרכים שלך. אמר לו, כן, עשו חוזה מסודר, והחתים אותו. No. והעני הזה למד, באמת, והוא נפטר. ההוא עשה לו משניות, קדישי, מה שאתה לא... בקיצר? שנה שלמה. אחרי שנה, ההוא נפטר. אז זה אמר... הוא לא רוצה לתת לו חצי מהשכר כמו ש... הביא לו את החוזה, אומר את החתם. הוא אומר לו, לא, זה, אתה בלבלת אותי, ולא יודע, התחילו להתווכח, היה... לא, על זה אנחנו מדברים, היה משפט בשמיים. עד שהגיע לקדוש ברוך הוא, אני אספר לך סיפור אחר, לא על מצוות. הקדוש ברוך הוא אומר, מה, וכי חסר לקדוש ברוך הוא לתת גם לזה וגם לזה, אז נתן לשניהם בדיוק אותו דבר. יש ספר, כתר ראש. אבל זה באמת יש בזה משפט, זה לא פשוט כמו שאתה. ודאי, יש ספר כתר ראש. שם מסופר שרב חיים מוולוז'ין שאל את הגאון מווילנה, האם כדאי לעשות הסכם שכר וזבולון? ואמר הגאון מווילנה שוודאי שמותר. ואדרבה, אם עינו צרה ליתן חלק מלימודו לאדם אחר, נראה מזה שרצונו לקבל שכר לעצמו, ולמעט רצון בוראו מפני רצונו. אלא צריך שתהיה מטרת חפצו ומגמתו, שיעשה רצון הבורא יתברך, ומיני יתכנס אליה. למה? אומר הגר"א, ובזה מביא מרן הרב עובדיה בתשובה ביביע עומר, שאם לא יקבל פרס, ילמוד רק חצי היום. מרן הרב עובדיה שם אני שאל, בן אדם, יש לו שתי אפשרויות. או שהוא ילמד חצי יום, ויעבוד חצי יום, או שהוא ילמד יום שלם, והוא יתמך ממישהו בשכר וזבולון. מה עדיף? הרמב״ם סובר... בחצי יום יעבוד. אני דעתי, גם הוא קיים עיתים לתורה, וגם הוא... אתה יכול להגיד את דעתך? מה דעתי? זה ככה הכי טוב. רב אליהו, תביא לנו יביע עומר חלק זין. אלה שעשו כמו רבי שמעון לא עלה בידם, אלה שעשו לפי רבי ישראל עלה בידם. אתה יודע כמה תורה יש ללמוד? שולחן ערוך אור החיים, שולחן ערוך יורה דעה, שולחן ערוך אבן העזר. אז באה המשנה ברורה ואומר שפעם הראש, המוח של הבן אדם היה פנוי ללמוד תורה. אז גם מי שהיה סנדלר וגם מי שהיה חייט, הוא היה יכול להיות חייט ולדעת את כל התורה. היום אדם שיהיה חייט, בחלום בלילה הוא יגיע לדעת את כל ארבעה חלקי שולחן ערוך. אתה מבין מה ש... זה לא אני אומר, זה הרב עובדיה אומר. זה כתוב בגמרא, לא אני קבעתי. אז אני אומר לך שיש השתנות הדורות, לא כל מה שכתוב בגמרא זה מתאים להיום. לא כל מה שכתוב בגמרא זה מתאים להיום. התורה לא משתנה כל רגע. לפי צורכי האדם. מי יקרא לפניך את היביע עומר? אם אתה רוצה לחלוק עליו, תחלוק. אם אתה יכול לחלוק על יביע עומר, תחלוק. תורה לא משתנה, אנשים השתנו.
אני עכשיו קורא לך את התשובה בקצרה מהמפתחות. אברך תלמיד חכם שיודע מקצוע שיכול להתפרנס על ידו. האם עדיף חלק זין סימן י' זין. האם עדיף שיעבוד במקצוע שלו ויהנה מיגיע כפיו, ושאר היום יעסוק בתורה, או עדיף שילמד בכולל כל היום ויתפרנס מהמשכורת של הכולל. אלא שעדיף ללמוד כל היום ומקבל משכורתו מהנהלת הכולל, או מאיזה מחזיק פרטי שיחזיקהו כי שכר וזבולון. וזה יותר טוב ממה שיתפרנס מיגיע כפו, שיצטרך להיבטל מלימודו כמה שעות ביום, וילמוד רק בשעות הפנאי שלו, שבמימודו במשך כל היום יש נחת רוח להשם יתברך ביתר שאת ויותר עוז. מאף יום המשכורת של הכל אלוה מחזיק איסיון. שאדם לא יתפרנס מן הצדקה. למה? זה נקרא קדום לחפור בה. ככה אומר הרמב״ם. אבל התשבץ חולק על הרמב״ם. הנה. עכשיו תשמע מה שאמרתי לך, זה אומר אור החיים הקדוש בספר ראשון לציון. גם הגאון רבי חיים בן עטר בספר ראשון לציון, סימן רשם מ"ו כתב, שאם יש אדם שיכול להתפרנס ממלאכתו וללמוד תורה בשעת הפנאי, או שיטול פרנסתו ופרנסת בני ביתו ממחזיק יחיד, שכר וזבולון, או מבני אדם רבים, כדי שילמוד כל היום, הנה בזמננו שנתמעטו הלבבות והדעות. זה לא, היום אין סכר לאנשים כמו תנאים ומוראים וראשונים ואחרונים לפני 100 שנה. היום גם יש כל מיני טרדות, כל מיני דברים ש... והלוואי שילמד אדם כל היום, תורתו יגיע יומם ולילה, אומר אור החיים, וישיג לדעת הדינים הנחוצים והנצרכים, וכיצד יקיים מצוות הקדוש ברוך הוא. אדם צריך לדעת ללכות תהיית ידיים, אדם צריך לדעת ללכות ברכות, אדם צריך לדעת ללכות בשר בחלב, אדם צריך לדעת ללכות תערובות, אדם צריך לדעת ללכות תערת המשפחה. מתי הוא יספיק את כל זה? 120 שנה יש לו. יש אנשים בגיל 36 כבר למדו את כל התורה כולה. הרב, אתמול... וכל הגברה וכל המשנה. כל חי. אם אחרי בחוץ... הוא צעיר, לא יודע, העלו אותו שלוש פעמים כבר... הוא צעיר בגיל 25, שלוש פעמים כבר הקיף את השעה שלוש פעמים. אתה רואה? השאלה, באיזה הבנה, באיזה הבנה, טוב. עכשיו היה מישהו שכאילו... הביאו אותו, שישאלו אותו שאלות, והוא יגיד, איפה המקום? כל פנים, זה המסקנה, וכך כותב הגאון רב משה פיינשטיין, שאלה המתחזיק לנהוג על פי דברי הרמב״ם, שלא כדין הם עושים. לא כדין הם עושים. אז השכר נחסר לו או לא? המרן הרב עובדיה כותב, שחסר לו. שלא יחסר. לא! לא, הנה! לא, על זה אני מדבר. אני אומר לך שהרב עובדיה אומר שלא יסר לו. ב-1,500-2,000 שקל להחזיק את המשפחה ואת הילדים? זה לא פשוט, הרב. זה לא... טוב, זה לא, זה אומר. אם היית אומר, נתנים לו 6,000-7,000, בסדר, אפשר. יש זבולונים שנותנים 6,000-7,000. מה הבעיה של כל האברכים לעשות ככה? יש הרבה כוללים היום שככה זה עובד, בהסכם, הוא שכר וזבולון. כולם ירצו ללמוד ויעשו הסכם, כי יתפר... נחינמי. זה גם טוב לבן משפחה, אם עושים? למה לא? לא יודע. למה לא? עכשיו תשמעו עוד כמה מעלות שהרב עובדיה מביא פה, מרן הרב עובדיה מביא פה, שזה. אומר, שלום רב לאוהבי תורתך, ואין למו מכשול. אומר, מי זה אוהבי התורה? זה מחזיקי התורה. עכשיו הגמרא אומרת, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אז בשלמה יששכר שיושב ועוסק בישיבה בתורה, בראתי יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. אבל הזבולון שהולך למסחר, יש לו כל מיני ניסיונות עם היצר הרע. יש לו ניסיון פה לעגל פינות. פה יש לו ניסיונות לשמור את העיניים. הוא הולך למסחרים. אומר, תדע, אדם שהוא תומך תורה, כמו שהתורה מצלת את היששכר מהיצר הרע, היא מצלת גם את הזבולון מהיצר הרע. וזה מה שאומר הפסוק. שלום רב לאוהבי תורתך, ואין לנו מכשול. הגמרא אומרת בסוכה, שאחד מהשמות של היצר הרע בסוכה נ"ב, זה מכשול. זה מעלה אחת שמתגבר על היצר הרע. מעלה שנייה, אומר הרב, אדם, כתוב שאדם שאומרים, זה לגבי מי שעוזר להבר ספר. כתוב שאדם שלומדים בספר שלו, אז מה הוא זוכה? הגמרא ביבמות צדיק זין אומרת, דוד המלך אמר, אגורה באוהליך עולמים. שואלת הגמרא, וכי אפשר לאדם לאגור בשני עולמים? אומרת הגמרא, אין! בשעה שהיו אומרים דבר בשם דוד המלך, שפתותיו דובבות בקבר. אומר מרן הרב עובדיה, מביא פה את זה, אומר פה,
ודאי. הוא אומר, ואפשר שזכות התורה מועילה למחזיק תמיד חכם להחיק מעליו אירורי עבירה. וגם, כשם שהחכם שאומרים שמועה בשמו, שפתותיו דובבות בקבר, דכתיב דובב שפתי שנים, כן המחזיק מעלות, בלומדי תורה מעלותו יתרה בזה. דיינו, אם אדם עזר לאיזה בן תורה לחבר ספר, עזר למען עובדיה לחבר יביע עומר. אומר, אחרי פטירתו, לא רק שפתותיו של התמיד חכם שהוא עזר לו, יהיו שפתותיו דובבות של התמיד חכם, אלא גם המחזיק יהיו שפתותיו דובבות בקבר. אז יצא לנו הרבה דברים. א', שצריך לקום לפניו. זה מעלה של הזבון. ב', שזה מציל אותו מעץ הרע. ג', שזה שפתותיו דובבות בקבר. ד', כתוב בספרים הקדושים, שהוא לא נהרג על ידי סכין של מלאך המוות. אלא הוא מת בנשיקה, מי שתומך תורה. אז יש בזה הרבה, הרבה, הרבה מעלות. והיו הרבה גדולים, כמו שאמרנו, שעשו את הדבר הזה, עשו הסכם ושכר וזבון. בכל אופן, מה הדין אדם שרוצה למכור עוון? עד עכשיו דיברנו על מצוות. לגוי, ליהודי, אתה לא יכול למכור. לא, ליהודי. אין דבר. מה? היה אחד מעשה כזה. אדם ילך לאיזה יהודי אפיקורס באיזה קיבוץ, יגיד לו, תשמע, הוא לא אכפת לו מהתורה והמצוות, אני רוצה לקרוא לך את העבירה. טאיסט כזה. תשמע, יש ספר שנקרא... יש ספר שנקרא תוכחת מוסר של המהרש"א. אומר, מסופר על יהודי אחד שעבר לדאבון לב על העבירה החמורה ביותר והטה חטא גדול. והאיש הזה הצטער עד מאוד שיצרו הצליח לגבור עליו בכוחותיו הזדוניים ושלא הצליח לעמוד מנגד תאוותיו. עבירה חמורה. ונפשו הייתה מרה לו ומיין להתנחם. ובמקום שעבד ישב יהודי ובכה בדמעות של איש על חטאו, כמו שאומר רבנו יונה, שראה ברעה עזבו את השם. כן. והנה ידידו הטוב ואיש סודו הקרוב ראה בצרות נפשו של חברו, אמר לו, אני מוכן לקנות ממך את העבירה החמורה שלך בתנאי שתשלם לי תמורתה 500 רובלין כסף תבין ותקילין. זה הרבה כסף באותה תקופה. טוב, היהודי ניגב את הדמעות והביט בשותף, אמר לו, עכשיו יש לי הזדמנות פז, הזיז מספר צרורות וקרשים וענפים מתחת לבלוטות, היה שם רובלים, ספר 500 רובלי כסף, נתן את זה לשותף, עשה לו תקיעת כף, עשה לו קניין ורכש את העבירה. חלפו השנים והשותף שקנה את העבירה הלך לבית עולמו. שהגיע לשמי מרומים בבית דין של מעלה, מביט בכף המאזניים של העבירות, הוא רואה שמאשימים אותו שהוא חטא בעבירה חמורה. אומר לבית דין של מעלה, פה זה עולם האמת, אני מעולם לא חטאתי בעבירה הזו, מה אתם אומרים שעשיתי את העבירה הזו? טוב, אמרו לו, אתה קיבלת חופן של רובלים, כן? בוא נצלם לך, נראה לך את הוידאו. עין רואה ואוזן שומעת, הנה תראה, קיבלת 500 רובל, קנית את העבירה. אומר, תשמעו, אני לא התכוונתי בכלל לקנות את העבירה הזו ברצינות. אני ראיתי שחברי הטוב מצטער מאוד, אז רציתי להרגיע אותו על ידי כביכול שאני ארחוש ממנו את העבירה, וחשבתי לתומי שהמחירה הזו בכלל לא תקפה מבחינת ההלכה, אבל לא התכוונתי ברצינות לקנות אותה. אבל ב-500 רובל. ככה הוא טען. האם היה קודם בשקל הייתי אומר, בסדר, הוא באמת לא התכוון. הכסף הוא לקח. אמרו לו, לך תביא את ההוא שעשה איתך את ההסכם, את בעל העבירה שמכר לך את העבירה, לך תביא אותו לדין תורה. והוא הגיע אליו בתקיפות, בחלום שיבוא אליו לדין תורה. זה רואה שלילה אחרי לילה זה בא ומטריד אותו, כבר נהיה לו פחדים. הלך למהרש"א. אמר למהרש"א, תראה, היה כך וכך, היה עבירה, מכרתי לו אותה ב-500 רובל, עכשיו הוא אומר שהוא רצה רק לזה, מה אם נדון לדייני לאי דינה? איך נדון לאי דינה? אמר לו המהרש"א, תאמר לחבר שלך, שבדין תורה הולכים אחר הנתבע. אתה עכשיו הנתבע, נכון? תאמר לו שאני רוצה שהוא יבוא אליי. שיבוא למהרש"א. יותר צודק. אומר, בלילה הופיע שוב העניין,
החבר הזמין אותו לדין תורה אצל המערשה. הגיעו החי והמת לדין תורה אצל המערשה. ואז המערשה שומע את הבעל העבירה שמחר, שומע את ההוא שקנה, אומר המערשה, המקח קיים. אומר, ולא היה לו לזלזל כל כך בעבירות ולרחוש אותם לעצמו. ועל ידי שקנה ממנו את העבירה, לא שב האיש בתשובה שלמה ושכחו ממנה. אומר, אתה גרמת לו, מה גרמת לו עכשיו? שעכשיו הוא חושב, הנה, נגמר. אני לא צריך לעשות תשובה, לא צריך לעשות כלום, מכרתי את העבירה, נגמר הסיפור. אומר המערשה, ולכן המקח שלך קיים. נכון שאתה רצית, היה לך כל מיני כוונות טובות, שרצית שהוא לא יהיה בצער ולא. אבל על ידי זה גם גרמת רעה, שמה? שהוא לא שב בתשובה. אבל בסוף, המערשה סידר תיקון לנפטר, אז רואים מדברי המערשה, לכאורה, שהאדם יכול למכור עבירות, ולקנות עבירות. אבל היה לא הגאון המערשה, היה הגאון המערשם. עד עכשיו דיברנו על המערשה, זה רבי שמואל אידלש, שהוא יש לו פירוש על הגמרא. בתקופה יותר מאוחרת, פחות ממאה שנה אפילו, מי שהכיר את רבי שלום שבדרון, היה לו סבא שקראו לו רבי שלום מרדכי שבדרון. הוא היה קרוי על שמו. יש לו שו"ת מערשם. שו"ת מערשם, הוא נשאל בזה הלשון. בדבר מה שאירה בקהילתכם, שמכר אחד לחברו העבירות שלו, ונתן המוכר לקונה 30 רובל כסף, ועשה תקיעת כף. אז השואל שם מביא מקורות שנראה שלא ניתן למכור עבירות. כמו הרמב"ן כותב, מי אשר הטה לי ימחנו מספרי. משה רבנו אומר לקדוש ברוך הוא, לא, תמחה את שמי. אומר לקדוש ברוך הוא, מי שאשר הטה לי ימחנו מספרי. דהיינו, אתה לא הטעת. אבל... אז המערשם אומר שלדעתו, כיוון שיש ערבות, הוא מביא ראיה. הוא מביא ראיה שכן אפשר למכור עבירות. אומר המערשם, ידוע שאדם שבתוך שנת אבל על אביו, מה הוא אומר? אם הוא אומר דבר תורה בשמו, ויש אומרים גם בדברי החולין, הרי לי כפרת משכבו. מה זה הרי לי כפרת משכבו, אומר השם בקידושין? שכל הצער שיבוא, צריך לבוא עליו, יבוא על הבן. סיפר לי... אבל אם הוא לא יוכל לעמוד בצער הזה, מה עשית בזה? סיפר לי תמיד חכם אחד, שהוא למד את חכם יעקב מוצפי, וחכם יעקב מוצפי, הוא לא היה אומר הרי לי כפרת משכבו. אז הוא שאל אותו, למה כבודו לא אומר? אז הוא אומר, אני לא יודע שאני לא רוצה שיבוא עליי האיסורים שמגיעים, אני לא אשקר את עצמי. אז המערשם אומר שבאמת, אבל יש תשובה, זה פלא, כל האחרונים הללו עם המערשה וזה, יש תשובה של רבאי גאון, ומובאת בשו"ת מהר"ם אל שכר. מהר"ם שכר היה מגדולי האחרונים. אומר ככה, אומר דברים אלו, לתת או למכור שכר תענית שהתענה וכדומה. אדם אומר לחברו, שמע, אני התעניתי, אתה יודע, בחיים שלי מאות תעניות, בוא אני אמכור לך את זה. אומר המהר"ם אל שכר בשם רבי גאון, דברי הבל הם, שאין לסמוך עליהם, ואיך יעלה עליו, הלב, כי שכרו של זה, של המעשה טובים שעשה, יהיה לזה. והלא הכתוב אומר, צדקת הצדיק עליו תהיה, ורשעת הרשע עליו תהיה. וכשם שאין אדם מתפס בעוון זולתו, כך אין אדם זוכה בזכות זולתו. ויחשוב כי מתן שכרה של מצוות דבר שיסייעו אדם בחיקו, וילך כדי שייתן זה מתן שכרו לזה. ואילו ידעו מהו השכר, לא היה זה נותנו לזה, ולא זה מקבלו לזה. אז גם אין זה, שכר וזבולון. אז הוא אומר, משכר וזבולון, אז הוא שואל את זה. אז הוא אומר, משכר וזבולון, רבי שלמה קלוגר שואל את השאלה שלך. יכול להיות שהוא נתן לו כסף, אז הוא יכול ללמוד. זה יותר מרוכז. יפה מאוד. קודם כל צריך לדעת שישכר וזבולון זה הלימוד שאדם ילמד בעתיד, זה לא הלימוד שאדם למד בעבר. ככה אומרת הגמרא, הגמרא אומרת בסוטה כ"א, מה היא דכתיב? אם ייתן איש את כל הון ביתו באהבה, בוז יבוזו לו, לא כשמעון אחי עזריה ולא כרבי יוחנן דבן נשיאה, אלא כהלל ושבנה. אומרת הגמרא, מה זה הלל ושבנה? הלל היה נשיא, היה לו אח ששמו שבנה.
וכאשר בלו שמנה להילה להיב שהוא יחזוק אותו, יצא בת קול ואמרה, אם ייתן לי שקול ביתו באהבה, בוז יבוזו לו. אז כותב הרמה ביורי דעה, שכל מה שמותר לעשות יששכר וזבולון, וזה יהיה קיים, זה על התורה שהאדם ילמד בעתיד, אבל התורה שהאדם ילמד בעבר, מה, כמו שאמרנו, לא יכול למכור את זה. אז בא רב שלמה קלוגר ואומר, לפי רב ההיגאון שאומר שדברים רוחניים, אי אפשר למכור אותם, איך זה? אז אומר, כבע שעושים הסכם בתחילת הלימוד, זה לא בתורת מחירה, רב חיים, זה יותר מזה. זה לא רק בתורת מחירה, זה עכשיו כאילו הוא עשה את זה בעצמו. זה כאילו הוא למד בעצמו. בטובו של רבי דוד שפאבר, הוא אומר שכאילו הוא קנה חלק בגוף שלו. ככה הוא אומר, הוא שואל, הרי קיים עלן, הגמרא אומרת במסכת בא... כאילו בן אדם יש לו בעיה של פרנסה, עכשיו הוא מוריד לו פרנסה, אז הוא יכול לשבת ללמוד. אז הוא שותף איתו ב... זה לא רק שהוא שותף איתו, זה כאילו הוא לומד בעצמו. זה כמו ראינו, איך זה מציל אותו מעץ הרע? אז רגע, אם הוא לומד בעצמו, אז כאילו הכוונה, אז הוא לא חייב ללמוד. או, זה עדיין נשאר בגדר הכאילו. לגבי מכירה, זה כן מועיל. בשוט הפרקס... אבל יש עניין של מכירת מחלה. זה רב יהודה חסיד. זה רב יהודה חסיד. לגוי, זה כתוב מפורש. אנחנו עשינו פעמיים, לא. זה צריך... לפעמים יש גזרה, שאיך אומרים, שזה נחתמה בחותם של שם רחם. אבל יש הרבה אנשים שזה עזר להם. כן. אני פעם הייתי אצל הרב יעקב יוסף, עליו השלום, ואיזה אברך אחד שזה תורם נתן לו 500 שקל. אז הוא רצה שהוא יעשה לו הסכם שכר וזבולון. אז הרב יעקב יוסף כתב הסכם שכר וזבולון, זה נמצא אצלי ההסכם הזה, והוא כתב, ושכרו יהיה כפי ערך התמיכה. תומך 500 שקל, יהיה לו תורה ב... אתה יודע מה זה מילה של תורה? זה הבעיה, שהעשירים לא מבינים, חלק מהעשירים, יש עשירים שכן מבינים. מה זה מילה של תורה? מילה של תורה, אין לנו הבנה. אם היינו מעריכים כל מילה של תורה, אז לא היה נותן 500 שקל על 4 שיעורים בחודש. או לא יודע כמה זמן זה היה, אני לא זוכר עכשיו, זה היה לפני הרבה שנים. עכשיו רבותיי, מה הדין אם בא מחלל שבת ואוכל נבלות וטרפות ועובר עבירות? אבל כדי לחסות את מצפונו, אומר לאברך הזה, תעשה איתי שכר וזבולון. בשבוע הבא יהיה היורצייט של הגאון רבי צבי אלימלך מדינוב, בעל בני שכר. יש לו ספר אגרא דקלה. שם הוא כותב, למה לפעמים ילדים, אתה רואה שמלמדים אותם תורה, ואבא שלהם מחנך אותם, והכל והכל, ופתאום אתה רואה שהם יוצאים לתרבות רעה, לא עלינו. שכולם יהיה להם בנים צדיקים בעזרת השם. כל השם שמיים. טוב, זו תשובה אחת. הוא אומר רבי צבי אלימלך מדינוב, למה? כיוון שלפעמים הכסף בא ממקום שאינו הגון. ויש לנו כלל שאומר, כוח הפועל בנפעל. כסף לא הגון, יכול להיות שזה כסף של גניבה, יכול להיות שזה בא כסף, כמו שאמרתי, מאדם שהוא חילוני, עושה הלוואות בריבית, או יש לו כל מיני דברים שהם אסורים, והכסף שלו, לכן אומר, אם בא לך אדם כזה שרוצה לעשות יותר שכר וזבולון, תיזהר, למה? יכול להיות שהאוכל שהילד שלך יאכל מהכסף הזה, זה יפעל בו. זה היה למעשה טענת רבי יואל מסתמר, שהוא אומר שלא יקבל מהמדינה, כי כוח הפועל בה נפעל. מה? מהמדינה, טוב. מהמדינה עדיין... כסף של המדינה גם זה מהעשירים, מהעמים, מחדתיים, מחילונים. אני מדבר פה על אדם פרטי עכשיו. אדם פרטי. אדם פרטי זה משהו אחר. לפי מה שאתה אומר, רק ללכת לקחת שכר וזבולון בן אדם. מאדם שהוא שומר תורה ומצוות. כן. וחילוני לא מתעסק איתו. לא. ככה כתוב באחרונים. אתה לא תמצא גם חילוני שיעשה דבר כזה. למה? שהוא יעשה דבר כזה. אתה יודע... יש. מחזיק, אני מכיר בן חילוני שחלל שבת. אוכל בפסח וחמץ, הוא מחזיק את השינה של כיסא רחמים. מה אתה? מחזיק כמה? מחזיק? כן. איך הוא לוקח לנו? אני לא יודע. טוב, זה מחלוקת, זה לא ברירה מינתה. יש בשו"ת מנהת יצחק, הוא כותב במפורש שלא לעשות איתו שכר וזבולון. יכול להיות שאם זה לא בטור הסכם,
אז הוא יכול להגיד למפרע, פעם היה כזה דבר, אז הוא אומר, כל הנייר טואלט וכל ההוצאות של החשמל והמים, זה יהיה מההוא שמחלל שבת. בגדר יש ברירה. יש, בגמרא יש ברירה, יתברר למפרע. אבל האוכל לא יהיה ממנו, האוכל יהיה מהצדיקים. בסדר, אבל זה לא אכילה. אמרתי, אדם שרוצה להאכיל את הילדים שלו, צריך שהכסף יהיה טהור. ואז הם יהיו צדיקים. אם חס ושלום הבא, הכסף לא בא ממקום טהור, זה אוי ואבוי. טוב, נגיד איזה דבר אגדה, דבר אגדה, נו. רצו ללמוד אלה בארון פיינלנדר, אתה מכיר? ארון פיינלנדר, נו. כן, הביאו לו חצי, 100,000 יותר, ממש הרבה כסף לישיבה. אמרו, מאיפה זה הגיע הכסף? זה אמרו, מקרן ידידות הזאת. טוב, זה כבר בעיה הלכתית. שהנוצרים נותנים את זה, תורמים. אבל לא רוצה לא בהם אלא בכספם. הוא זרק אותם. והישיבה, לא חושב למה היא לוקחת. הוא לא לקח ממנו שקל. לא לאוכל. כן. הוא יגיד, אני נותן, לוקחים, אני אמשיך לחצרם. לכן אתה צודק, צריכים להגיד לו, זה לא אומר, לכן אדם שלוקח ממנו צריך להגיד לו, זה כמו שאמר המהרש"ל ההוא, לקחת ממנו את הכסף, מנעת, סגרת ממנו את התשובה. כתוב שיעקב אבינו אמר, ואתה שני בניך נולדים לך בארץ מצרים, ואת בואי אליך מצרים, לי הם, אפרים ומנשה כראובן ושמעון יהיו לי. שאל הגאון מרדכי גיפטר, מה זכו מנשה ואפרים שהם נחשבים חלק מהשבטים? מה הייתה הזכות שלהם יותר מהשבטים? ונוסיף על דבריו, בכל ליל שבת, כן, אבל למה? למה רק הם? למה לא בני ראובן יהיה חלק מהשבטים? למה לא בני שמעון? מה? הבכורה עברה ליוסף. הבכורה עברה ליוסף, אבל למה הם נהיו חלק מבית שבטים? כראובן ושמעון נהיו לי. מנשה ואפרים נהיו חלק מבית שבטים, למה? וגם כל ליל שבת יש עניין שאדם ינשק ידי אבי ואמו. דרך אגב, לפי הקבלה צריך להקדים את האמא לאבא. האבא לא צריך להיפגע. כי עיקר הסוד בנישוק ידי אבי ואמו, זה בנישוק ידי אמו. אם האבא פגיע, אז לא יעשה את זה. זה ינשק את ידי האב. לא, זה רק דרך אגב אמרתי את זה עכשיו, נו לא. לא, לא, תגיד, אמו ואביו, למה אבי ואמו? אז אמרתי שלפי הקבלה צריך להקדים את אמו לאביו. אז תגיד מהתחלה. אבל יש אבא פגיע, שאם עכשיו אתה תלשק את היד של האמא לפני, הוא כל הליל שבת ילך לו. צריך לצעוק עליו, אתה כל הזמן נשקעתי בך, אתה הולך לאמא שלך? זה צריך לדעת, אדם לשקול בדעות את מה שהוא עשה. תורה חמישי. יש אבא שתסביר לו, אבא כתוב בשער הכוונות, ככה כזה. אתה יודע, בשער הכוונות כתוב ידי אמו, לא כתוב ידי אביו. הרב חידה, בן ישחר, כפר חיים, בלאצ'י, כתבו גם ידי אביו. עיקר הסוד בליל שבת זה נשוק ידי האמא. אבל גם צריך לנשק ידי אביו. ומה מברכים אותם? מה אומר לנו אחרי שאמא שלי נפטרה? מה אתה? טוב, עכשיו רבי חיים יש לו עוד ילדים שיחיו, מה אתה רוצה? ויש פה עוד. וגם למשיח יהיה ילדים בעזרת השם, ואישה בעזרת השם, מה אתה רוצה? חיים גם. גם לך יהיה. מה תברך אותם? אז מה מברכים אותם? יסירך אלוקים, אפרים ומנשה. מה זכו אפרים ומנשה שיברכו אותם כל ילדי ישראל דווקא בברכה הזו? או, עכשיו אתה מתחיל לדבר. אומר רבי מרדכי גיפטר, אומר רבי מרדכי גיפטר, הנה כל בניו של יעקב היו בסמוך, לא. והיה להם מקום מסודר ואווירה תורנית לספוג רוחניות. אבל מנשה ואפרים שנולדו בתוך זעמותה של מצרים, בתוך הזוהמה, והם עמדו בניסיון והתגברו על עצמם, הם ראויים להיחשב כשבטי ישראל, הם ראויים שנברך את ידי ישראל גם, שגם אם יגיע להם ניסיון, במיוחד בדור שלנו, שזה דור שרבו בו הניסיונות, אז אנחנו מברכים אותו לשמחה אלוקים כאפרים וכמנשה. אדם צריך שלא יגיע הילדים שלו לידי ניסיון. דרך אגב, הרמב"ן כותב שליוסף נולדו עוד בנים חוץ ממנשה ואפרים. כן, אבל הברכה, ככה כותב הרמב"ן, אפילו שלא כתוב בתורה. אבל... מי אומר את זה? הרמב"ן, הרמב"ן על התורה. פסוק ט"ו אצלנו, בפרק מ"ח. התורה לא הייתה כותבת את זה? כתוב, ומולדתך אשר הולדת אחריהם, לך יהיו. שואל הרמב"ן, מה זה מולדתך אשר הולדת אחריהם? אומר הרמב"ן שליוסף אחרי מנשה ואפרים נולדו עוד בנים. ככה הוא כותב.
טוב, נסיים מה שהמרן הרב עובדיה היה אומר, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדן למלך. אומר הרב עובדיה, זה מוסר לאדם שמכניס אורח. לפעמים יש אדם שמכניס אורח, מביא לו את כל מה שנשאר לו משבת, את כל הדברים הישנים שיש לו, ספק מקולקל, סלוף אין לו מקולקל, והוא אוכל את הדברים הטובים. אומר, פה כתוב לא ככה. מאשר שמנה לחמו. אשר, כשהוא היה מכניס אורח, מה הוא היה אוכל? לחם. מאשר שמנה לחמו. אבל והוא ייתן, כשהוא היה נותן לאדם אחר, מה הוא נותן לו? מעדני מלך. וזה מוסר גדול. לפעמים אדם בא, מביא לבית הכנסת, אני הייתי לומד באיזה כולל, כל פעם היה איזה בן אדם, אחד מביא את כל הרוגל החייבשים שלו, ואת כל הפירות הרקובים שלו לאברכים. מה זה הדבר הזה? אומר, והוא ייתן שאתה נותן מעדני המלך. וכך כותב הרמב״ם, שאדם שמביא לבית המקדש, או שאדם נותן צדקה, ייתן מהמובהר שבנכסיו. כמו שעשה הבל, קין הבל. כמו זה הרמב״ם כותב. אשר שמנה לחמו, הוא היה אוכל לחם. אבל והוא ייתן, לאוכלים היה נותן מעדני המלך, הסדו, סבזי, גונדי, דברים חשובים היה נותן להם. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר, צעק הקדוש ברוך הוא לזכור את ישראל, לפיכך הרבה עליהם תורה.